נהניתי לבוא להשתלמויות, הייתי באה בכיף, קודם כל האווירה של הבנות, ואת, איך שהעברת את החומר בצורה ברורה, בלי הרבה סיבוכים, וכל כך בעדינות, ואהבתי לשמוע ולמדתי, פתאום נפתחו לי דברים שכאילו זה היה ברור מלא, אבל ראינו דברים מזווית אחרת לגמרי ומדויקת, למדנו את זה בצורה מדויקת, כמו שאמרו בנו פה, פחדו לגשת לזה, וזה היה כל כך ברור, שניגשתי לילדים, וכאילו בביטחון כבר באתי ואמרתי את כל ההגדרה הנכונה של הצורות וזה, והילדים בעצמם כל כך אוהבים את זה, שזה כיף לבוא, איך שאני נכנסת עכשיו, שרה יש אוריגמי היום, אני משלימה, אני גם משלימה, שרה יש אוריגמי היום, יואו כל כך כיף, יואו איזה כיף, רק לשמוע את זה, זה כבר נותן את הסיפור. לדעתי זה הציל אותי ואת הילדים מאוד כאלה שחסרי ביטחון ובאת בפעילות הזאת הם מצליחים, לא אומרים הצלחת, להשיג תוצאות של הילדים טוב. אני מאוד נהניתי, היה לי כיף. מלכי לא פה. קודם כל אני מאוד מאוד אוהבת נייר. מאז ומתמיד. אז כל פעילות שעוסקת בנייר היא פעילות שמשמחת אותי. באחד השולחנות שגם ככה עושים המון בגן, זה שולחן כתיבה שיש בו ניירות ומקפלים אותם ועושים בהם דברים גם לפני ההשתלמות. והאוריגמי באמת מה שאני מאוד נהנית ממנו זה השילוב בין הדיוק והחוסר דיוק, בין המשמעת והפתיחות. וזה משהו שהוא מאוד דומה לעבודה שלי, כי יש בגן שלי המון המון פתיחות, אבל יש גבולות מאוד מאוד ברורים. ובתוך הקיפולים, בהנחיה, יש משהו מאוד ברור. ובעשייה של הילד יש אחרי זה את הפרשנות שלו, והשילוב הזה מאוד מאוד מעניין בעיניי. מאוד שמחתי, כי בכל הפעילויות לקחתי אחד הילדים שבאופן פתאומי עבר השנה משבר מאוד גדול, והוא באופן קבוע היה יושב לידי. ממש תוך כדי השנה, אני לא חושבת שזאת הייתה הפעילות היחידה שהוציאו אותו מהמשבר, אבל גם סביב השולחן הזה ממש ראיתי את ההשתפרות שלו, וזה בהחלט היה תהליך מאוד, מאוד מעצים להקשיב להם, לראות את הרעיונות שלהם, ולפחות מבחינתי ללכת לאט לאט, זאת אומרת כל אישה עם מעט מאוד דברים, כמו תמיד עם ילדים, תמיד הם מפתיעים. זאת אומרת, תמיד הם רואים איכשהו את הדברים אחרת. וזה מאוד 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 כיף. אז מדהים שבאתי אליך לגן, היה מיד חנייה לידי גן, לידי שם. התכווננו. כן, זהו. גן מרתק. הגן שלך בהחלט, האווירה והמקום מרתק בהחלט. דורה. אני גם גננת משלימה פעם בשבוע עובדת במיון איפה שאתה עמדת באיגרת. בהתחלה קצת קשה היה לנו עם ילדים, ולאט לאט לאט אנחנו נכנסנו למסגרת. ילדים התחילו לשאול למה קוראים את הקוד קודים, למה לא פינה, למה לא צעד ולמה קוראים צלעות. אז הסברתי בגלל שזה אנחנו קצת לומדים גיאומטריה, וגיאומטריה עוברים מילים כאלה. הסברתי. ואני רוצה להצטרף משהו עכשיו עציפה בגן, יש כמה ילדים היפראקטיביים ויש בעיות באמת נשמע. אני גם מרגישה זה יכול להיות שזה בסוף השנה. בשבוע שעבר אמרתי, בואי אני אנסה את זה, אני אקח אותם לידי, אני אשב בחוץ, גם אם הבאתי את כל הניירות. התחלתי לעשות את כל מיני עבודות שמאז הייתי עושה עם הקבוצה הראשונה, השנייה והשלישית. והצליחו. באתי היום, אומרים, רוזה, את תקחי אותנו או שתקחי את ילדים אחרים? אמרתי, מה אתם רוצים? נשב, נעשה משהו אחר, משהו חדש. אז באמת, אני חושבת, זה באמת זה יעזור. וחצי...
חצי שעה אני ממש החזקתי אותם כדי שהם לא ישתוללו, שלא יעשו בעיות. אני רוצה להגיד שזה כיף לי, למדתי דברים מאוד מאוד נחמדים ממך, ואני רוצה להודות לך על הידע שאת נתת לכל הגננות שלנו. אז את הפתעת אותי בצורה שלא תאמן. רוזה כמעט לא דיברה כל ההשתלמות. באתי לצפית, לא ידעתי מה נראה. הדיוק המושגי שלך, החיבור שלך לילדים, אני יצאתי בעננים מהגן שלך. את מדהימה. החיבור בינך לבין הילדים הוא פשוט מדהים. זה גם הזמן להגיד שזה מדהים אותי איך לפעמים אני